בן ידע, נולד בן בשעה טובה ומוצלחת. זאת אומרת. ויחידה. נכון, כתוב שיולדת מגיעה ביום ה-40 יולדת זכה. ויעקובן יולדת, ביום ה-41 ויעקובן יולדת, כן, יום, יום. והחידה היא איפה הדין הזה, או כן, לא הדין, הדין שהקורבן עצמו לצערנו, אנחנו כרגע מוזכר ברמב״ם, כן? אבל אני אומר, בהקשר לפוסקים של זמננו, איפה הזכירו את העניין הזה בפוסקי זמננו? זאת החידה. כן, כן, צריך... פוסקי זמן הגלות. כמובן, כמובן, כן. פוסקי זמן, כמעט זמן, לפני זמננו. נו, מישהו יודע? אז אני אגיד. אז כתוב... לגבי מה? טוב, הראו לי את זה, זה בהקדמות של מי שווה לספר תורה, זה כתוב. כן, עכשיו יש פה עניין מהותי, בסימן קוף למדבר, אז יש את ה... ברוך הוא שלום. שלום, שהכל נהיה גורם. אמן. יש דין, מי קוראים אותו לראשון? מי צריך לקרוא אותו לתורה? לעלות לתורה. ושם הפוסקים נותנים סדר, כן, מה קורה? אם יש חתן ויש בר מצווה ויש אבי הבן וכולי וירצייט וכל מיני דברים. אז שם כתוב... כהן עולה ראשון, אבל אחר כך יש לך... בתוך הישראלים. כן, בתוך הישראלים באמת הכל ראשון. כמו שיש לך שני כהנים שהם שני חול, שני שמחות. כן, אז לא, יש כל מיני מקרים, למשל אדם יש לו ירצייט, כאילו ביום פטירה של הורי או מישהו, אז צריך, אז הוא עולה לתורה. או אדם יש לו שמחה, מתחתן, חתן, עולה לתורה. אז שמה מוזכר הביאור הלכה, ככה הוא מביא בהרחבה את כל הסדר, ואז הוא כותב ככה. כותב, ברוך השם יש פה הרבה שמחות, צריך להבין, העניין הזה הוא עניין מהותי, כן? אבי הילד, אבי יוסף, שמשמע וחי. אמן. וכתוב ככה, בשבת שאשתו בריאה והולכת לבית הכנסת, מחויב לקרוא אותו. כלומר, הגבאי מחויב להעלות אותו לתורה, שיברך. בנים זה בן, בנים זה בן, או שיברך? כן, כן, גם גם. אבל אם היא חולה, ואינה יכולה ללך, אינו חיוב עד שתלך, ואם הוא 40 יום לזכר או 80 לנקבה, הוא חיוב, אף שאינה הולכת, דהו זמן הבאת הקורבן. כן? עכשיו, בגלות, מה שאפשר לעשות זה לעלות לתורה. הרי מה עניין עלייה לתורה? עניין עלייה לתורה, למה צריך לעלות את אבי הבן לעלות לתורה, או את החתן? מה עושים בעליות בר מצווה? מה הוא עושה בעליית התורה הזה? אנחנו אומרים את זה במי שבח של הבר מצווה. שעלה לתורה, לתת שבח והודעיה על הבורא יתברך שמו. כלומר, זה בעצם עניין עלייה לתורה, זה בעצם עיקר העניין, זה לברך את השם בציבור, ברכו את השם המבורך. זה עיקר העניין של עלייה לתורה, שאתה מברך את השם בציבור. אז בגלות, מה שלנו זה רק בית הכנסת, זה עלייה לתורה שם, אתה מברך את השם בציבור. אבל ברגע שאנחנו חוזרים לכאן, אז... כמובן צריך להקריב את הקורבן, אבל אי אפשר להקריב את הקורבן, לכל הפחות, לעלות לתורה, דהיינו למקום התורה, למקום המקדש, ושם להודות ולשבח את השם. אז זה מה שעושה היום רבי אלידע, אחרי שמלאו 40 יום, בא להודות ולשבח. זה בכבוד. עלייה על הבית, במקום עלייה על הבית. ברשות הרב, ברשות חותני, כהן, ברשות כולכם, אני ברוך השם, כמו שהרב הקדים ואמר, לפני 40 יום נולד לי בני בכורי, יוסף, ועכשיו היום 41 בעצם היה שבת, אבל בשבת כידוע לא מקריבים קורבנות יחיד, רק את המוסף של שבת, את התמידים. אז היום בעצם היום שבו הייתי צריך לבוא עם הקורבנות ולבוא פה לפני המזבח, לתת לכהן שיקריב, כן, חותניה יכול לבוא להקריב לנו וזה, ולהקריב את הקורבן לפני השם.
לצערנו לא זכינו למזבח, אבל אני באתי, לפני כן באנו, אם קנינו שני תורים, ועמדנו פה בפתח, עשינו איזו סעודה קטנה, ואמרנו דברי תורה, ודברי שבח ודיעה בכניסה להר הבית לא מאפשרים כרגע. נראינו שהתורים השתוקקו לבוא ולעלות. כן, התורים, כל תור עמד בתור ורצה להיכנס, אבל כרגע לצערי אפילו להיכנס להר, הם לא נותנים להם. יונים דווקא יש פה, מסתובבים, אבל התורים שלנו אפשר להביא, או בני יונה כשהם גוזלים, קטנים, או תורים בוגרים, הבאנו תורים בוגרים. ומתוך תקווה ותפילה שנוכל להקרב אותם. אז חשבתי שפה בקצרה נדבר על הלכות ההקרבה של קורבן יולדת, איך בפועל זה נעשה. אז כפי שהתורה אומרת, ובמנות ימי תורה לבן או לבת, תביא כבש בן שנתו לעולה, ובן יונה או תור לחטאת, אל פתח אוהל מועד אל הכהן. ובהמשך, ואם לא תמצא ידעת איזה, ולקחה שתי תורים או שני בני יונה, אחד לחטאת ואחד לעולה. כלומר, מביאים לחטאת בוודאי עוף, או בן יונה או תור, ולעולה יולדת עשירה מביאה כבש, ויולדת ענייה מביאה גם כן עוד עוף. עכשיו, בכל מקרה מקריבים, ויש לנו כלל, לא כתוב בפרשה הזאת, אבל בפרשת יולדת, אבל כלל שהם לומדים בכל תורה, והקריב את אשר לחטאת ראשונה. תמיד שיש חטאת ועולה, אנחנו מקריבים קודם כל את החטאת. אם יש חטאת, אז קודם כל לחטא, לנקות, לכפר, ואחר כך להביא את העולה שהיא דורון. אפילו עולת העוף קודמת לעולת בהמה. כך שגם יולדת עשירה מתחילה בחטאת העוף. אז נתחיל בחטאת העוף. חטאת העוף, מביאים את העוף לכהן. הכהן עומד, בדרך כלל בחטאות עולים על הסובב ונמצא ליד קרנות המזבח. אבל חטאת העוף זה מתהפך. נמצא למטה, הוא עומד לא בצפון, כמו כל קודשי קודשים שחטאתה בצפון, אלא עומד במערב, בקרן דרומית מערבית, שבצד אחד הוא גם בצד של הכבש של הכניסה למזבח, גם בפתח, מול פתח ההיכל, ושם הוא מולק את העוף, אוחז אותו, כתוב שזה אחת העבודות קשות במקדש, לדעת איך להחזיק את העוף בידו, שתי רגליו בין שתי אצבעותיו, שתי כנפיו בין שתי אצבעותיו, ומולק בימינו, וצריך גם להיזהר שלא יבדיל. בזה יש הבדל בין חטאת העוף לעולת העוף. בעולת העוף כשהוא מולק הוא חייב לחתוך את הראש לגמרי. בחטאת העוף הוא משאיר את הראש מחובר, ואם יבדיל לוקה, מלק ולא יבדיל. ואחרי המליקה יש את מתן דם שבו הוא מזה על המזבח, הוא אוחז את העוף ממינו ומזה, איך שהוא לוחץ על העוף או משהו כזה כדי שהדם יגיע לקיר המזבח, ואחר כך יש מצוות מיצוי. אחר כך מיצוי הדם גם ממצה, או שהוא סוחט אותו על הקיר, או שהוא ממצה אותו ככה מעל יסוד המזבח, הוא ממצה את הדם על יסוד המזבח, ומה שמיוחד בחטאת העוף, שזה הקורבן היחיד שאין למזבח אלא דמה. שום דבר לא עולה על גבי האש, כלום, רק הדם שמגיע במזבח. אנחנו לוקחים את העוף כמו שהוא נשאר, לוקחים אותו לחדר האוכל של הכהנים שנמצא בעזרה, והם אוכלים אותו שם, ואכילתה של הכהנים, כן, ואכלו אותם שקופה בהם. הכהן אוכלים, ובעלים מתכפרים. אז והחטאת זה העיקר, זה מה שמתיר ליולד, זה מה שבעצם מכפר ומטהר את היולדת, שאחרי זה יכולה להיכנס למקדש. מדבר על הכבש או מדבר על התור? אנחנו מדברים עדיין על העוף, על החטאת. יש מה לאכול? יש מה לאכול, בגלל זה הבאנו תור ולא בן יונה. זה טעים במיוחד. אם היינו מביאים... זה מעט הכמות ורב האיכות. אם היינו מביאים לך בן יונה, באמת היה ממש מעט לאכול, אומרים שזה מעדן, אבל זה ממש מעט. אבל תור בוגר, ברוך השם יש, ארוחה טובה. כן? כן. אפשר לאכול זה עם לחם. אז מי שולחן ליד המקום הזה? תגיד, הרב, גם שוחטים אותו עם זה? לא חשוב, מסתכל. מולקים בציפורן. מליקה בציפורן. זהו, וזה גם כן. זה דבר שאדם, אם אדם אוכל את זה בחוץ, זה נבלה. הוא חייב מלכות, לא תאכלו כל נבלה. פה למרות שבדינים רגילים נבלה, פה הכהנים מצווים לאכול את זה. לכן הנביא יחזקאל אומר... זה מעקד? זה מעקד? מעקד. כן. לכן הנביא אומר, כל נבלה או טרפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. מה, הכהנים אסור להם? שלא תחשוב שכיוון שהם אוכלים את חטאת העוף, אז נותר להם לאכול נבלה? לא, נבלה או טרפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. אז זה לגבי חטאת העוף. לגבי העולה, שגם כן צריך להביא עולה, להודות לקדוש ברוך הוא, להביא לו דורון על הפלא הגדול שהוא עשה עמנו, אז נתחיל מעולת בהמה, יולדת עשירה. מביאה עולת בהמה, מביאה כבש בן שנתו, כלומר בשנה הראשונה, מבין חודש, כאשר גם מגיל 8 ימים, אבל התחילה מבין חודש ימים, עד בין שנה, עד בין 12 חודש, מביא אותו, שיטתו בצפון, קיבול דמו יוכל לשרת בצפון, דם מתון, שתי מתון לשנה הבאה, כלומר הכהן מקבל את כל הדם, דם הנפש במזרק, נותן מתנה אחת בקרן צפונית מזרחית, עובר חצי מזבח, נותן מתנה שנייה בקרן מערבית דרומית, ואחרי זה את הבהמה עצמה, וניתח אותו לנתחיו, יש את הכללים, איך הראש, הרגל, הידיים, יש את הנתחים, איך מנתחים בהמה, ומעלים את הבהמה כולה על גבי המזבח. הכהן עומד על הכבש, מולח, מפזר מלח בכמות נדיבה
על כן כמולך לבישול, כמולך לצלי, וזורקו על גבי האישים, הוא עומד על הכיף שזורק את הבהמה על גבי האישים, לריח ניפוח להשם, זה מעשה עולת בהמה. עולת העוף, אם היא יולדת ענייה, מביאה עולת העוף. אז כמו שאמרנו שבחטאת, חטאת בהמה היא למעלה מחוץ לסקרה, היא בחלק העליון של המזבח, וחטאת העוף למטה. עולה זה בדיוק הפוך. עולת בהמה עושים על הקרקע, כמו שתיארנו עכשיו. עולת העוף, אז הוא עולה על גבי הסובב, אבל לא צריך להקיף את כל הסיבוב. הוא עולה, פונה מיד ימינה בסובב, מגיע לקרן דרומית מזרחית. שם הוא אוחז את העוף, הוא מולק אותו, הוא מבדיל את הראש, כמו שאמרנו. חייב להבדיל את הראש במליקה. סופג את הראש במלח, זורקו על גבי האישים. אחרי זה יש, ושיסה אותו בכנפיו. תופס את העוף ומושך בכנפיים. לפה ולפה, פותח ככה את כל העוף, לא יבדיל. כלומר, לא באופן שיקרה ממש לשני חלקים, רק שיפתח, אם יבדיל כשר. פה זה לא איסור, זה לא פוסל, אבל הצורה לכתחילה איסור לא מבדיל. מוציא את הזפק, כן, והסיר את מורתו בנוצתה, את הזפק של עם המעיים שיוצאים איתו ועם הנוצה, הוא משליך על בית הדשן, יש שם הרימה של דשן בצד המזבח. שם ידוע המדרש שרש"י מביא, שהעופות אוכלים מן הגזל, הם מסתובבים, אוכלים מתוך הזרעים וזה. הקדוש ברוך הוא אומר, מה שהשתנה פה בתוך המים השתנה, זה כבר לא זה. אבל בתוך הזפק אפשר למצוא ממש גרעינים שלמים. אז הוא אומר, אני השם, אוהב משפט, שונא גזל בעולה. לא רוצה את הגזל על המזבח שלי, אז תזרוק אותו בצד. את זה זורקים בצד, ואת שאר העוף הוא סופגו במלח, וזורקו על גבי האישים. אחרי זה הוא משלים את הסיבוב ויורד מהמזבח. כמובן בעולה אין מה לאכול, הכל מוקטר לריח ניחוח להשם. ויהיה רצון שכשם שזכינו לסדר אותו, כן נזכה לעשותו. לבוא לפה, להקריב את קורבנותינו, לעשות חובותינו לפני מזבח השם, לכפר על חטאותינו, להודות לקדוש ברוך הוא, לשבח אותו, ושהוא ימשיך לתת לנו, להרעיף לנו מטובו עלינו, כמו שעשה עד היום. נמשיך הלאה ביתר שאת וביתר עוז, מלא כל המצב. מה? אז עושים גם כן בצד השני. זה דין שהוא מזכיר. כתוב שאם יש, הם באים הרבה אנשים, יש הרבה ילדות בעם ישראל ברוך השם. אז יש שם תור בכניסה להקריב. יש כהן, אוכל כהן, לוקחים מספר, עומדים בתור להקריב את התור. אז יש עולת העוף רבה במזרח, אז אפשר להקריב גם במערב. גם בקרן שהזכרנו קודם שעושים שם את החטאת, צריך לעלות על גבי הכבש על הסובב ולעשות שם. אלא משהו, צריך לזרוק את הזפק הזה ולהגיע אותו לבית הדשן שבמזרח. אז הגמרא אומרת שהכהנים מהכוח עצום, זה דבר ששוקל כלום, כן? אפילו העוף כולו שוקל דגרמים בודדים. אז רק הזפק הזה עם קצת מעיים, ולבוא לזרוק אותו מרחק, הכבש 16 אמר רוחבו, אז לזרוק אותו מרחק של 8-10 מטרים שהגיע שם לגלל, זה דבר שהוא לא כל כך מובן איך הוא אפשרי, אבל זה מה שהגמרא מתארת. יכול להיות שבאמת זה לא מעכב הזריקה הזאת, יכול לשים את זה בצד ואחרי זה ייקח את זה לשם. אבל ככה הגמרא מתארת, ראו כמה יפה כוחן של כהנים. היו כהנים בריונים כאלה שיכולו לעשות את זה, לזרוק את זה.